היי, אני איילה שפטן מויטמין שיק מארח. לפני כמה שבועות הזמנתי אתכם להתארח אצלנו באולפן, ואני שמחה לומר שהיו אלפי פניות. אז עכשיו אני רוצה להזמין אתכם לצפות בסרטונים של הגולשים שהתארחו אצלנו, ולראות איך הם יצאו עריות. הם מראים לנו איך כל אחד מאיתנו יכול לעזור ולעשות מעשים טובים. צפו בסרטוני ויטמין שיק ולכו לעשות מעשים טובים. כי בכל אחד מאיתנו יש אריה שמחכה לצאת.